המסלול שלי לא היה קל, אני כבר אומרת לכם. הוא התחיל לפני הרבה מאוד שנים, הוא התחיל לפני 25 שנים. אני התחלתי את הפעילות שלי ברץ, מרץ, הרבה מאוד שנים, והתמודדתי הרבה מאוד פעמים, ולא נבחרתי, והחלטתי שאני לא מוותרת. בדרך כלל נשים מתמודדות פעם, פעמיים, לא נבחרות, כי תמיד הגברים יותר חזקים, ואז הן מרימות הידיים והולכות הביתה, כי צריך ללדת ילדים, וצריך לבשל, וצריך לנקות, וצריך ללמוד, וצריך לחבס, רק כי צריך, כי ככה זה העולם, כן? ואני החלטתי שאני לא מוותרת, והמשכתי להתמודד, ועוד פעם התמודדתי, וכשזה לא הלך בכביש הזה, הלכתי בכביש העוקף. חציתי את הכביש, יש כאלה, זה נכון, בהרבה מפלגות, שרק חצו את הכביש ושמו אותם ברשימה והם הגיעו לכנסת. בקדימה זה היה ככה, בהרבה מפלגות. אצלנו במפלגה היה צריך להתמודד, וזה לא היה פשוט, כי היו הרבה מועמדים טובים במפלגה שלנו, אני במרץ. והתמודדתי פעם ופעמיים ושלוש ולא נבחרתי, לא פעם התמודדתי ואז נבחרתי למקום מסוים, לא פעם התמודדתי ואז התקדמתי. ובסוף נבחרתי להיות יושבת ראש מרץ.